שלום, אנחנו פותחים בסדרה של הרצאות מרתקות על אישים בתנ״ך. למעשה, אותם אישים, הדמויות שעיצבו את עם ישראל, אם זה דוד המלך, חוכמתו של שלמה, גבורתו של שמשון, מתוארים בצורה מאוד מאוד מפורטת בספר התנ״ך. הסיפורים, המאורעות, ההתרחשויות, המהלכים, מופיעים עד לפרטי פרטים בתנ״ך שלנו. לפני שאנחנו ניגע באותם אישים ונציג אותם כפי שהתנ״ך רוצה שהם יהיו מוצגים, אנחנו צריכים לתת לדבר מבוא קצר, מבוא לתנ״ך. למעשה, התנ״ך זהו ספר הספרים. הספר שנתורגם לכל שפה ולכל עם. הספר שנתן השראה לדתות הגדולות, לדתות הקטנות, לבנות את הדת שלהם מהתנ״ך שלנו, של עם ישראל. מה זה למעשה תנ״ך? תנ״ך זה ראשי תיבות תורה, נביאים, כתובים. תורה מסמלת את התקופה מבריאת העולם ועד כניסתם של בני ישראל לארץ אחרי שהות של 40 שנה במדבר. הנביא מתאר את פרק הזמן ההיסטורי מכניסתם של בני ישראל לארץ ישראל, ועד חורבן בית המקדש הראשון, 472 שנה לפני הספירה. הכתובים מתארים מחורבן בית ראשון ועד לבניין בית המקדש השני, 422 שנה לפני הספירה. התנ״ך הוא נכתב בשפה מאוד מאוד מסודרת, מאוד ברורה, ועל מנת שאנחנו באמת נבין איך האלוקים רוצה שנתייחס לדברים שמופיעים בפנים, שמופיעים בתנ״ך, אנחנו צריכים לדעת מספר כללים. הכלל הראשון, רבים נוטים להסתכל על כל אותם מאורעות שמסופרות בתנ״ך כסיפורי עם, סיפורים עתיקים, סיפורי התנ״ך. זה לא כך. סיפור שאין לו מסר, מסר לדורות, מסר עד לאחרון עם ישראל באחרית הימים, לא נכתב בתנ״ך. האלוקים שהוא כתב את תורתו, הוא כתב אותה תורה נצחית, ולכן גם כן הדברים שנכתבו, אלו הם דברים נצחיים. הדוגמה הכי פשוטה לדבר, תיקחו למשל את ספר בראשית, שפותח בבריאת אדם הראשון, יצירת היקום, הפרשה לאחר מכן, פרשת נוח. בסופה של הפרשה, מתוארת לדתו של אברהם אבינו. כמה זמן חלף, לדעתכם, מאברהם אבינו ועד אדם הראשון? 100 שנה? אולי 200? מסתבר שהרבה יותר. מאברהם אבינו ועד אדם הראשון חלפו 1948 שנים. אברהם אבינו נולד בשנת 1948 לבריאת העולם. משהו קצת מזכיר לנו את קום המדינה. בשנת 1948, אבל זה לספירת הנוצרים, הוקמה מדינת ישראל. אברהם אבינו נולד לבריאת העולם בשנת 1948. 2000 שנה חלפו מאותה תקופה של אדם הראשון ועד אברהם אבינו. מה התנ״ך מספר לנו על התקופה הזו? יש אולי באמצע את נוח והמבול. 2000 שנה זה פרק זמן היסטורי רחב מאוד. לא כתוב על זה שום דבר. הסיבה היא כמו שאנחנו אמרנו. דבר שאין לו מסר, דבר שאין לו צורך, התנ״ך לא כותב אותו. בני ישראל שהם שוהים 40 שנה במדבר, 40 שנה שמסתובבים ומחכים עד לכניסה לארץ ישראל. השנתיים הראשונות מתוארות בפרוטרוט, כמו כן שנת ה-40. אבל 38 שנה שהם שוהים במדבר, אין לנו לזה שום ידיעה. שום דבר, מה עשו, מה היה. מפני שהתנ״ך, כפי שאמרנו, הוא לא ספר היסטורי. התנ״ך כותב את הדברים בצורה שבה יש לה מסרים להעביר. יותר מזה, אפילו הנבואות שכתובות בתנ״ך סוננו בכפדה. חז"ל אומרים שקמו לעם ישראל 1,200,000 נביאים. כל כך הרבה נביאים, כל כך הרבה נבואות שניתנו לעם ישראל על ידי האלוקים. כמה ספרים זה התנ״ך? התנ״ך מונה 24 ספרים. זה הכל. איפה כל אותם מיליונים של נביאים? אם היה לנו תנ״ך שהיה כתוב מכל אותם ספרים, היינו צריכים ספרייה לאומית בשביל התנ״ך.
הם לא נכתבו. הסיבה היא, כי דבר שאין לו מסר לדורות, אלא נבואות כאלו שניתנו לצורך השעה, המקום והזמן, האלוקים לא הכניס אותם בתורתו. התנ"ך הוא ספר שמסונן בכפדה. לכן שאנחנו באים להסתכל על כל אישיות, על כל סיפור שמופיע בתנ"ך, אנחנו נחפש את המסר שנמצא מאחורי הסיפור. זה הכלל הראשון. הכלל השני, שאנחנו באים להסתכל בתנ"ך, זה דורש מאיתנו התבוננות. שטחיות זה ההפך של רצון האלוקים בהתבוננות התנ"ך. אנחנו צריכים להתבונן בדברים. השטחיות, הבורות, זה הרס הסיפור ההיסטורי. הבנה מוטעת של הדברים וסילוף העובדות בדרך כלל. נזכר על בורות. היה פעם מפקח של בית ספר שהגיע, נכנס לכיתות, בית ספר יסודי, נכנס לכיתה ה-2 ושאל את התלמידים, תלמידים, מי שבר את הלוחות? דממה. אף אחד לא מגיב. אף אחד לא עונה. המפקח שחוזר על שאלתו, תלמידים, מי שבר את הלוחות? שום דבר. אין מתנדב לענות את התשובה. ואז פתאום קם ילד העונה לשם דוד, ואמר למפקח, המפקח, למה אתה מסתכל עליי? אני לא שברתי את הלוחות, מה אתה רוצה ממני? המפקח פורח ידיים בייאוש ואומר, אני שאלתי מי שבר את הלוחות? קם תלמיד אחר ואומר למפקח, המפקח דוד, הוא בדרך כלל אומר אמת, הוא לא משקר. אם הוא אמר לך שהוא לא שבר, תאמין לו, זה לא הוא. באמת שזה לא הוא. המפקח לא ידע כבר לדפקות, לצחוק. הוא פונה למורה והוא אומר לו, אני שואל פה מי שבר את הלוחות, אף אחד לא עונה. המורה אומר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת, הכיתה הזו היא כיתה בדרך כלל שקטה ורגועה. יכול להיות שזה מכיתה אחרת מישהו ששבר. אולי תיגש למנהל, תשאל אותו, אולי הוא יודע מי שבר את הלוחות. ניגש המפקח למנהל, ואומר לו, תראה, נכנסתי לכיתה A2. שאלתי מי שבר את הלוחות. אף אחד לא אומר לי, עוד כמה תלמיד אומר שזה לא הוא. המפקח, המנהל הסתכל על המפקח, ואמר לו, תשמע, אל תעשה מזה בלגן. אם זו בעיה כספית, הבית ספר מוכן לשאת בעול ההוצאות. העיקר אל תעשה מזה שערוריה, זה בסדר. הבורות זה חלק מהדברים שהם הרס ידיעת התנ"ך. ואותו דבר גם כן השטחיות. לדוגמה, כל אחד מכיר את הסיפור של אדם הראשון והאכילה מעץ הדעת. האלוקים ציווה את האדם כאשר הוא ברא אותו, את האדם ואת אשתו, ואמר להם, אל תאכלו מעץ הדעת. איסור זמני לפרק זמן מוגבל. אבל הנחש הגיע, פיתה את האישה, שלאחר מכן פיתתה גם את אדם הראשון. והם אכלו מעץ הדעת. האלוקים מתגלה אל האדם ואל אשתו, ומעניש אותם. את האישה הוא מקלל אותה, בעצב תלדי בנים. כל הנושא של הצער, של ההיריון והקושי של הלידה, זה הגיע מאותה כללה קדמונית. זה לא היה אמור להיות ככה. וגם את אדם, הוא מקלל אותו ואומר לו, דע לך, בזיעת אפיך תאכל לחם. על מנת להגיע לפרנסה, אתה תצטרך לעבוד קשה. דבר שלא היה אמור להיות לפי התוכנית המקורית, אילולי אכילה מעץ הדעת. ואת שניהם גם יחד, מקלל האלוקים ואומר, עפר היית ואל עפר תשוב. נגזרה מיתה על כל בני האנושות. האדם מת כתוצאה מאותה כללה, כללתו של האלוקים, בגלל חטא אדם הראשון. האם רק אדם וחווה אכלו מעץ הדת, או שהיה עוד מישהו, או עוד רבים, שהשתתפו באכילה הזאת? לא ידוע לנו. מי עוד אכל? הנחש? הנחש פיתה. פיתה את חווה שאכלה ונתנה לאדם הראשון. מי עוד אכל? חז"ל אומרים לנו, שכל הבהמות, וכל החיות, וכל העופות, אכלו מעץ הדת. ומדוע? יש לזה הסבר לוגי. הרי כתוצאה מהאכילה נגזרה מיתה על האדם וגם על אשתו. למה הבעלי חיים מתים? למה עופות השמיים מתים? אלא הסיבה היא שכיוון שגם הם נהנו, הם גם אכלו. האלוקים לא נותן ענישה קולקטיבית לכולם. מי שחטא, הוא זה שמקבל את העונש. מי שלא חטא, לא מקבל את העונש. ואם האלוקים מעניש את כל היצורים במוות, סימן שכולם נהנו. אבל זה לא רק הסבר לוגי, יש לזה גם דיוק מקראי. האלוקים, כאשר הוא כותב בתורה,
מתאר את חטא צדת, כתוב כך, שהאישה אכלה, ותאכל, ותיתן גם לאישה. לא כתוב שהאישה אכלה ונתנה לבעלה. כתוב שהיא נתנה גם לבעלה. המילה גם מסמלת אותה לנו, שאנחנו צריכים גם כן להתבונן שהיה עוד מישהו שאכל. עוד מישהו שנהנה מאותה האכילה, מהאכילה הזו של עץ הדת. ומי זה גם? לא רק האישה ובעלה, אלא גם כן החיות, העופות, הבהמות, כולם נהנו. לכן על כולם נגזרה מיתה. זה דורש מאיתנו התבוננות. כמו שעורך דין להבדיל קורא את החוק שחוקק המחוקק, והוא מדייק כל מילה. הוא מנסה למצוא את הפרצה, הוא מנסה לשמוע את המשמעות של החוק. הרבה מעבר למה שכתוב, אלא יותר מה שלא כתוב מבין המילים. על אחת כמה וכמה בתורתו של האלוקים, שאנחנו צריכים להסתכל ולהתבונן בין המילים ולדייק את המקראות. זהו דבר קריטי וחשוב להבנת הדברים. כשאנחנו באים להסתכל ולדבר בסדרה שלנו על אישים בתנ״ך, על אותם הדמויות, אנחנו צריכים לדעת כלל חשוב נוסף. התנ״ך פעמים רבות מעביר ביקורת. ביקורת על המלכים שלנו, על הנביאים, ביקורת על השופטים. כל אחד ואחד מתואר אם זה לטוב ואם זה למוטב. הרבה פעמים הנטייה שלנו להסתכל על הביקורת שהתנ״ך מעביר בצורה כמו שאנחנו מסתכלים בעיתון על כל מיני ביקורות שהתקשורת תופסת את אישי הציבור ונבחריו. ובאותה צורה אנחנו מסתכלים גם על התנ״ך, שהתנ״ך תפס פה מידע ושם מידע ברמה שלנו ובראייה שלנו. אומר הכוזרי, התנ״ך זהו ספר שנכתב על ידי הבורא, על ידי האלוקים. ולכן, כל דבר ודבר שנכתב, הוא נכתב במדד האלוקים. ולאלוקים יש מדד של טוב ורע, מדד שונה ממדד של בשר ודם. אי אפשר לשפוט ולהסתכל על המערכת של הביקורת, כמו שאנחנו מסתכלים ובוחנים בחיי היום-יום. שהאלוקים נותן ביקורת, זה ביקורת במדד אחר. יש דברים שבעינינו נחשבים ככלום, אבל בעיני האלוקים זה נחשב כחטא גדול מאוד. חטא חמור אפילו. מכיוון שחז"ל אומרים לנו שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. כמו ששערה זה דבר דק, ככה אלוקים מדקדק עם נבחריו. למה זה ככה? אנחנו עוד נעריך, אם ירצה השם, במהלך הסדרה, מה פתאום כביכול הצדיקים בנושא הזה מופלים לרעה שמחפשים אותם בקטנות. אבל כך זה האלוקים. לפי זה הוא בודק ולפי זה הוא בונה את הביקורת. ולכן הביקורת גם נאמרת פעמים רבות בלשון חריפה. אבל זה לא נמדד במדד שלנו. לכן כאשר זה מופיע והתנ״ך מעביר ביקורת, אנחנו צריכים לקחת את זה קצת בפרופורציה ולא בצורה כזו. כביכול, כאין שזה החברים שלנו שנמצאים תחת ביקורת צולבת של התקשורת. באחת ההרצאות שאל אותי איזה אדם, הוא אמר לי, תשמע, אני לא מבין, אתם תמיד יודעים לסדר את הצדיקים שלכם בצורה טובה. כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. ראובן, ודאי שלא, ראובן לא חטא. ראובן, כל הדברים שכתובים עליו בתורה זה היה בסדר גמור. שלמה המלך, על אותו משקל. למה תמיד אתם יודעים להציג את זה איך שאתם רוצים ולא בצורה שבה הדברים כביכול נכתבים בפשטות? אמרתי לו שאת השאלה הזו, זו שאלה קדומה. שאל אותה כבר לפני 200 שנה, עמנואל, מלך איטליה, את חכם היהודים, רבי יהודה די מדינה. הוא שאל אותו, המלך היה חובב תנ״ך מושבע, היה קורה המון המון בתנ״ך. הוא אומר לו, אני לא מבין את הפרשנות שלכם היהודים. כל פעם אתם דואגים לסדר את הדברים בצורה טובה. להבדיל, כאשר מופיעים הרשעים בתנ״ך, אתם יודעים להשמיץ אותם בצורה כזו שאפילו זה לא נכתב, ואתם כביכול מפרשים את הדברים בצורה שלילית. דוגמה לכך, כאשר אברהם אבינו מקבל את הידיעה מאוג מלך הבשן, שבן אחיו, לוט, לקחו אותו בשבי. כתוב ויבוא הפליט ויספר לאברהם. אברהם אוסף את כל אנשי ביתו ויוצאים יחד לקרב חילוץ אחרי לוט שנשבע. מעשה יפה.
אוג מגיע, מספר לאברהם אבינו, אומר לו, הנה, תראה, אני מודיע לך שבן אחותך נלקח בשבי. אבל חזל אומרים שאוג מלך הבשן לא היה איש חסד גדול. היה לו אינטרס אישי זול. שרה הייתה אחת מארבעה נשים היפות ביותר בעולם. אוג רצה להתחתן איתה. לכן הוא עודד את אברהם לצאת למשימה הזאת לחלץ את בן אחיו, משימת התאבדות ביחסי כוחות. הוא ימות בקרב אברהם, הוא הכיר את טוב ליבו של אברהם אבינו, שהוא לא ייתן לבן אחותו ללכת בשבי. ואז הוא יוכל להתחתן עם שרה. נפלא. אומר לו המלך, למה אתם תגיד לי, מפרשים? הרי כתוב בתנך שהוא בא ורצה להודיע לו. למה אתם מפרשים את זה בצורה כזו אינטרסנטית? עשיו, כתוב, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. חז"ל אומרים, באותו היום עבד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, רצח, נאף. מה כתוב? שהוא היה עייף? אולי הוא עבד שתי משמרות והוא חזר הביתה עייף? יכול להיות. מה, לא קורה כאלה דברים? למה אתם מיד מפרשים את הדברים בצורה כזו שלילית? שאלה במקומה. אמר לו הרב, תשמע, אני לא רוצה לענות לך עכשיו. תן לי שהות, תן לי פרק זמן. המלך יח, אמר, נו, סוף כל סוף, תמיד יש לדוסים תשובה על כל שאלה שאנחנו שואלים אותם, והנה עכשיו הפתעה. הרב לא יודע לענות את התשובה. חלף חודש ימים מאז השאלה. ויושבים יום אחד במסיבה, מסיבת ערב יוקרתית, המלך וכל הסגנים והשרים, המלך זימן גם כן את רב היהודים שיבוא למסיבה. הרב הגיע, התיישב לצידו של המלך, במהלך הסעודה בין הדגים לבשר, בזמן שמחליפים את הצלחות, את הכוסות, את הסכום, ניגש משרת אל המלך והגיש לו קערה מלאה במים על מנת שישטוף את הידיים. המלך הסיר את הטבעת, הניח אותה על השולחן, שטף את הידיים, ולאחר מכן החל לאכול את המנה. אבל בזמן שהמלך שוטף את הידיים, הרב שישב לצידו של המלך לקח את הטבעת והכניס אותה לתוך הכיס. בתוך הכיס שלו הוא יושב ככה, והמלך עסוק באכילה ובדברים ותוך כדי האוכל, ופתאום הוא שם לב, איפה הטבעת? הטבעת איננה. איפה היא נמצאת? מיד המלך אומר לראש השרים, תנעל את הדלתות. הוא קורא לשלושת המשרתים ששירתו סביבו, ואומר להם בזעם, מי לקח לי את הטבעת? תחזירו לי אותה. הם אמרו לו, אדוננו המלך, לא לקחנו, לא עשינו שום דבר, על מה אתה מדבר? המלך אמר להם, מהר תוציאו את הטבעת, לפני שתקבלו מכות עם השוט. הם נשבעו בכל הקדוש, בכל היקר להם, בכתר של המלך, שהם לא ראו את הטבעת. אבל את המלך זה לא הרשים במיוחד. ואז התערב הרב של היהודים, ואמר למלך, אדוני המלך, למה אתה חושד בהם? אולי הם לא גנבו? אולי באמת הם אומרים אמת? המלך הסתכל על הרב ואמר לו, כבודו יעסוק בעניינים שהוא מבין, ואני, תן לי לעסוק בעניינים שאני מבין. תכף תראה כמה מכות שוט, ותראה איך הטבעת צצה ויוצאת לה, גם בלי שאני אדבר, ובלי שאני אגיד שום דבר. נו, אומר המלך למשרתים, מי גנב את הטבעת? הרב ניגש עוד הפעם אל המלך, ומגיש לו את הטבעת, ואומר לו, אדוני המלך, הנה הטבעת, קח אותה. המלך מסתכל על הרב, אומר לו, תגיד לי, איך הטבעת הגיעה אליך? מי נתן לך את הטבעת? אומר לו הרב, אף אחד לא נתן לי. אני פשוט מאוד חמדתי אותה, וגנבתי אותה, ושמתי אותה בכיס. המלך מצטחק, אומר לו, הבלים, לא יכול להיות. אחד המשרתים בוודאי לקח את הטבעת, ושהוא ראה שהחקירה הולכת ומתקדמת, אז הוא נתן לך, הוא חשב שתרחם עליו, ותחפה עליו. מי זה שנתן לך את הטבעת? מי זה שהביא לך? הרב אמר לו, לא, לא, אני לקחתי. אמר לו המלך, אין דבר כזה, מישהו הביא לך. אמר לו הרב, מה פתאום? זה אני. אומר לו המלך, הרי אם הייתי פותח את כל בית אוצרותיי, לא היית לוקח פרוטה. אתה מספר לי שגנבת את הטבעת המלכותית? אמר לו הרב, יש לי תשובה על השאלה ששאלת אותי. מה הקשר? אמר לו הרב, שים לב טוב. אני עומד מצד אחד ומצעיר שאני זה שגנבתי. ובכל אופן, אתה לא מאמין לי וטוען שזה המשרתים. מצד שני המשרתים עומדים והם נשבעים בכל הקדוש והיקר להם. לא גנבנו, ואתה אומר שזה הם ולא אף אחד אחר.
למה לי אתה לא מאמין ואותם אתה מאשים בלי שהם עשו? אלא הסיבה היא, אדוני המלך, שאתה מכיר את הנפשות הפועלות. אתה מכיר אותי ואת האישיות שלי, ואתה מכיר מצד שני גם את האישיות של המשרתים שלך. אתה יודע שגניבה זה דבר שביום יום בשגרה אצלהם. לכן אתה חושד בהם ולא חושד בי. חז"ל, כאשר הם קראו על דוד המלך, שאנחנו עוד נרחיב בהרחבה במהלך הסדרה, על הביקורת שמופיעה על דוד המלך בעניין של דוד ובת שבע, הכירו את דוד. עד היום כל אדם שנמצא בצרה, כל אדם שנמצא באיזושהי מעוקה, הוא מבקש ומתפלל מספר התהילים שחיבר אותו דוד המלך ונושה. לא ייתכן שדוד המלך חטא בחטא של ניאוף, בחטא של אשת איש. מה כן היה? עוד נדבר על כך בהמשך. אבל לא מה שאנחנו חושבים בפשטות. דוד המלך לא יכול להיוחס לו מעשים כאלה נפשעים. ולהבדיל, חז"ל הכירו את עשיו הרשע ואת הערמומיות של אוג מלך הבשן, פתאום היה הפוך כושי אורו. אלא איזה אינטרס יש להם, והאינטרס צץ ועולה במהירות. אוג רצה להתחתן עם שרה, לכן הוא מספר לאברהם אבינו. אלה הם אבני יסוד כאשר אנחנו באים להתבונן בעניין הזה של המקראות, של הסיפורים, מה המסר שיש לנו. ההתבוננות בפסוקים, דיוק המקראות, ולהתאים תמיד את האישיות למעשה. לעולם לא נפריד את המעשה מהאישיות אליה אנחנו מדברים. זהו למעשה המבוא, הפתיח לתנך. אנחנו מסיימים כאן. אם ירצה השם, אנחנו פותחים בעזרת השם בהרצאה הבאה, הרצאתו של יהושע בן נון. יהושע, הכובש, מחלק הארץ. אותו האיש שהביא לעם ישראל את החלק ואת הנחלה בעם ישראל. הלידה שלו, לידתו של מנהיג. תהיו איתנו בהרצאה הבאה. ועד אז, שיהיה לכם המשך יום נעים וכל טוב. תודה רבה.